שיעור מספר 5. טלפון. אוצר מילים. הודעה. מספר. מספר טלפון. טעות. טעות במספר. שיחה. שיחת טלפון. קידומת. אפשר. אי אפשר. ערב טוב. בוודאי. בטח. מי? שמות תואר. מאוחר. מאוחרת. מקומי. מקומית. בין עירוני. בין עירונית. בין לאומי. בין לאומית. פעלים. לדבר. להצטער. לרשום. להשאיר. להתקשר. ככה מדברים. אפשר לדבר עם... אפשר להשאיר הודעה. מי מדבר? מי רוצה אותו? רק רגע. אפס. אחת. אחד. שתיים. שניים. שלוש. שלושה. ארבע. ארבעה. חמש. חמישה. שש. שישה. שבע. שבעה. שמונה. שמונה. תשע. תשעה. עשר. עשרה. שלוש בנות. שישה חדרים. מספר הטלפון שלי הוא 987-6543, אזור חיוג 02. בבית שלי 5 חדרים, 5 מרפסות וגינה 1. מילות שאלה נפוצות. מי? מי זה בא? מה? מה אתה רוצה? מתי? מתי זה קרה? לאן? לאן את הולכת? איפה? איפה אתה גר? למה? למה עשית את זה? איך? איך את יודעת? איזה לשם עצם זכר? איזה אוטובוס זה? איזו, לשם עצם נקבה. איזו הוגה הכנת? כמה? כמה אתה רוצה? אני מדבר בטלפון. אני מדברת בטלפון. אתה מדבר בטלפון. את מדברת בטלפון. הוא מדבר בטלפון. היא מדברת בטלפון. אנחנו מדברים בטלפון. אנחנו מדברות בטלפון. אתם
מדברים בטלפון. אתן מדברות בטלפון. הם מדברים בטלפון. הן מדברות בטלפון. הלו. ערב טוב. זאת משפחת כהן? כן, זאת משפחת כהן. ערב טוב. אפשר לדבר עם מיכאל? אני מצטערת. מיכאל לא בבית. אפשר להשאיר לו הודעה? כן, בוודאי. תמסרי לו בבקשה שיתקשר אליי. סליחה, מי מדבר? מדבר דני לוי. מה מספר הטלפון שלך, מר לוי? המספר שלי הוא 50-23-415. רק רגע, אני רושמת. הוא יכול להתקשר גם בלילה, מאוחר. אני אמסור לו. תודה רבה. שלום. הלו. כן, זאת משפחת כהן. ערב טוב. אני מצטערת, מיכאל לא בבית. כן, בוודאי. סליחה, מי מדבר? מה מספר הטלפון שלך, מר לוי? רק רגע, אני רושמת. אני אמסור לו.